אז נונים עדיין שקועים בנמנום, לחצו על המכה שלהם ועזרו להם לקום. רוצים לדעת מה הם מתכננים? לחצו שוב על מקש הפזלונים. לחצו עוד פעם על מקש הפזלונים. קיו! חצוצרה! רוצים לדעת מה הם מתכננים? לחצו שוב על מקש הפזלונים. לחצו עוד פעם על מקש הפזלונים. ביצה! המנגינה שמחה והסוף הוא טוב. שלום פזלונים, להתראות בקרוב.